Okay. שיר לוי, אני מצטרף לכיתה, וכל מי שעדיין לא הצליח, כאן אתם עכשיו רואים את כל הכיתות. מלק, שימי לב טוב טוב, יש כאן פלוס. כאן אני כותב, יש כתוב, אם אני שם את הסמן, כתוב צור כיתה או הצטרף לכיתה. אני לוחץ על זה, ובהצטרפות לכיתה, אני לוחץ על הצטרפות לכיתה, אני כותב את קוד הכיתה. בסדר? את מה ששלחתי לכם מקודם, שלחתי קוד כיתה. מלק, האם עכשיו זה ברור? אחד אחד כרגע. אני אראה לך איפה זה נמצא, ואחר כך תעשי את זה בעצמך, וגם איך זה נראה. אוקיי? אז רק רגע, אני אעשה שיתוף מסך. את רואה את הכיתות, פה למטה, יש לך כאן, אם את לוחצת על זה, יש לך החלק הזה, וברגע שאת מגוללת עם העכבר עד למטה, את תגיעי לעזרים של Windows. בעזרים של Windows יש לך את הכלי חיתוך. נמצאים כבר שעה במבחן, ותכינו לעצמכם אספרסו או קפה. אני חזרתי לעוד שאלות. מרים, אם את כתבת לי שסיימת זה מצוין, אבל בשום מקום אחר אני לא יכול להתייחס לזה. את חייבת לכתוב בצ'אט שסיימת, כדי שאחר כך כשאני אוציא את הפלט בוורד אני אראה את השם שלך. לידיעתכם, יש עוד 57 דקות למבחן. כרגע כאן לרשותכם, מי שצריך. כן, סוזן, לצרף אותו לקלאסרום, נכון מאוד. קרים, תודה, ראיתי... וזה שסיימת יפה. חברים, לאט לאט, מי שלא סיים, יש לו עדיין עוד המון זמן. בר יצחק, אני רואה את מה שכתבת, וזה מצוין. אני לא יכול עדיין לבדוק, אבל אם את רואה שהוא מדבר ואומר את השם שלך ותעודת הזהות, זו בדיוק מה שהיא צריכה לעשות. אז יופי. בר יצחק, תודה שהודעת. אני שב ומזכיר, כל מי שמסיים, בבקשה לכתוב בצ'אט שהוא סיים, על מנת שיהיה לי פרוטוקול של סיום מבחן. תודה. כרגע נשארו 15 משתתפים במבחן, לרשותכם עוד 49 דקות. כן, בר, אם סיימת, פשוט יוצאת מזה, ואנחנו ניפגש בשמחות. נתראות.